טוב, אז כמו שהבטחתי לכם, אני עושה מבחן לפיאט 500, מודל 2016. כפי שאתם יודעים, זאת מכונית רטרו, שפיאט הוציאה אותה בשנים האחרונות, בהשראה של פיאט 500, שהייתה בשנות ה-50, 60 וגם בשנות ה-70 אפילו. ויש לי הפתעה בשבילכם. תראו מה יש לי כאן. כאן יש לי את המקור להשראה, פיאט 500, מודל 1970. אז זה לא רע בכלל שהיא נמצאת כאן, גם המודל 1970, גם המודל 2016, ותראו כמה שהן דומות, תראו כמה שפיאט פגעה בול בקטע העיצובי. עכשיו, בקטע הפרקטי, כמובן שהמכונית הזאת קטנה, אני 1.86 מטר, בקושי נכנסתי למכונית, אתם תכף תראו אותי נוהג בה, תענוג שלא מהעולם הזה. המכונית הזאת היא חצי קבריו, חצי גג פתוח. ב-500 2016 הגג הוא קבריו מלא, הוא נפתח לכל אורכו, אבל הוא גם נפתח בחלקו, כפי שאתם רואים. המכונית הזאת היא מנוע 500 סמ"ק, המכונית שלי היא עם מנוע של 1200 סמ"ק. פה יש 21 כוחות סוס, פה יש 69 כוחות סוס, אבל בסך הכל, אם תסתכלו על הפנים המחייכות היפות האלה של ה-500 המקורית, ותסתכלו על הפנים של ה-500 החדשה, אתם רואים את הדמיון, וזה תענוג לא נורמלי. אני ממש לא מרחם עליכם, אבל כואב לי שאתם לא יכולים אפילו להתנסות בנהיגה, בהתנסות הקצרה שאני ניסיתי, זה כיף, אני הייתי מחליף היום זאת וזאת. טוב, חברים, מבחן אחד מהמעניינים ביותר ואולי המרגשים ביותר שעשיתי. אני נוהג כעת את הפיאט 500 מודל 1970 או 71 של ירון וול, שהוא גם חבר מועדון החמש, גם חבר מועדון פיאט. שעון אחד בלבד שמראה מה המהירות ומה הקילומטראז'. כמות הדלק אני מעריך שצריך לנחש פה, אבל הגה קטן, דקיק, גג פתוח לשמש, מכונית קטנטנה שבמקור שלה הייתה מיועדת לנסוע בסמטאות הקטנות של ערי איטליה. אנחנו נמצאים עכשיו במהירות C של 70 קמ"ש, מנוע קטן של 500 סמ"ק מאחור. ואני רוצה להגיד לכם, ירון חשב שאני לא אכנס לאוטו הזה, אני 1.86 מטר, הראש שלי כמעט יוצא מהגג. אבל איזה הנאה, איזה תענוג, איזה כיף, פשוט לא להאמין. מכונית שהיא כל כולה אופי, כל כולה גם יופי, ואני מאוד נהנה. אבל אם אתם רוצים לקחת את הרוח, את האופי האיטלקי, את הכיף, את החופש, אני בהחלט ממליץ לכם לנסות נסיעה על החדשה. זהו חברים, אז עליתי על כביש 4 לכיוון דרום, פתוח, נוסעים במהירות החוקית המותרת, 90 קמ"ש. פתחתי את כל הגג. רוצה להגיד לכם, זאת התמצית של הפיאט 500 קבריו, גם קטנה, גם חמודה, גם מעוצבת, וגם גג פתוח מכאן, מקורת A ועד כולל החלון האחורי שיורד למטה. ואני רוצה להגיד לכם שהכיף גדול, אתם יכולים לראות את כמה שערות שעוד נשארו לי מתבדרות להן ברוח. הרכב, האמת, יש לו בתיבת ההילוכים 5 הילוכים, נוסע לא רע, נוסע בסביבות ה-2000 סלד, על מהירות של 90 קמ"ש, לא רע בכלל. נכון שהיום בתיבות הילוכים אוטומטיות כבר יש 6 הילוכים ו7 הילוכים, ואולי אפילו גם יש תיבות עם 8 הילוכים, אבל אני יכול להגיד לכם ש5 הילוכים זה בהחלט מספק את מה שיש פה. ונסענו קצת 90 קמ"ש, והנה אנחנו כבר שוב מאטים ומגיעים אל הפקק הבא. ולדעתי פיאט 500, פיאט 900, כמו שאמרתי, פרארי, למבורגיני, בעוד 2-3 לדעתי
כולנו נעמוד בפקקים ולא משנה באיזה רכב ניסע. לסיכום, צריכת הדלק העירונית עמדה על כ-11 קילומטר לליטר. צריכת הדלק הבין-עירונית על כ-16 קילומטר לליטר. בסדר, אבל לא כמו שהיצרן טוען. תפעול תיבת ההילוכים הרובוטית מציק ולא נוח, וחסרו לי מערכת ניווט ומצלמת רוורס במערכת המולטימדיה. המחיר שלה יקר לקטגוריה בה היא נמצאת, ועם זאת הפיאט 500 היא ביצוע מבריק למכונית רטרו. ואם כבר לשלם פרמיה על עיצוב ואופי, זאת המכונית לעשות זאת.